סליחות, סליחות, אני אדמאי, תולדנו. אני עכשיו צעיר, צריך להעיר את האנשים לסליחות. אולי אני אשיר להם שיר, ואז יתעוררו הלבבות. בן אדם, מה לך נרדם? קום קרע ברחמים. סליחות! שפוך שיחה, דרוס סליחה. מרדכי, פשקדו, יאללה קום, דחי רבה, קום לסליחות. זה הבטן שלו נפוחה מהחמין של שבת. סליחות, סניור יהושע, פקח עין כי אתה עין, כי כולנו הבל, הוא בצברנו הבל. סליחות, חכם שרם, יאללה קום עבוד את בוראיך. חכם מרדכי, עוד לא קמת, זה אל תראה אותו ככה. זה מנשק מזוזות וגונב פיתות. סליחות, חכם יהושע, עוד לא קמת, זה נהיה קמצן בן קמצן. מיום שנהיה עשיר, נראית לו הצלחת קטנה, הוא אשתו מכוערת. סליחות, קומו כבר, יאללה אני עייף. אני הולך עכשיו לביא את הכנסת של אוהבי ציון, הוציא המגש עם התה, עם הנענה, עם השיבה. אני אתן להם קוביות סוכר, ואני אתן להם טוטון, טבק, יעשו ככה. והפשי, ויפתחו הלבבות והגירונות, ירטבו ונשויר. יד שמע אביוניך, המחלים פניך.